התעלפתי והייתי בטוח שאני הולך. תשמעו סיפור קצר עם לקח. בשנת 2013 התכוננתי לתחרות מר ישראל. כמו שרובכם מכירים אותי, אני מתחרה פעיל, גם היום וגם בעבר. התכוננתי לתחרות חודשים על גבי חודשים, עליתי לבמה, רק שהפעם, מהרגע שעליתי על הבמה, התחלתי להרגיש סחרחורות. תוך כדי שאני על הבמה ותוך כדי שאנחנו, כל אחד עושה את הפוזות שלו, התחלתי לראות מטושטש. הרגשתי שאני לא מצליח להחזיק את עצמי. אבל אמרתי לעצמי, אלי דיר בלק, אתה לא נופל. הגעת עד לפה, אתה חייב לסיים את זה. כמו שאבא שלי תמיד אומר, אם אתה מתחיל משהו, אתה מסיים אותו. והצלחתי לקחת ולזכות במקום הראשון. איך שירדתי מהבמה, יש תמונה מהמקרה שרואים את הפנים שלי שאני פשוט נראה כמו שלד. הדבר הבא שאני זוכר זה שהרימו לי את הרגליים, היה רופא מאחורי הקלעים שהרים לי את הרגליים ואמר לי את המילים הבאות. אלי, אם אתה מתחיל להקיא, ישר לבית חולים. אז המחשבה הראשונה שהייתה לי בראש, טוב, ניסע לסורוקה, כמה יכול להיות גרוע, נסיעה של שעה ורבע, שעה וחצי. בנסיעה של שעה ורבע, שעה וחצי, היו איזה 7-8 עצירות, ואני זוכר את הכל מעורפל, בקושי זוכר מי דיבר איתי, מה היה איתי, ואני פשוט זוכר שהגעתי לבית חולים. בבית חולים מצאו שסבלתי מהתייבשות קיצונית. למה? כי הייתי קיצוני. למה? כי עשיתי דברים בקיצוניות. למה? כי רציתי להיות הכי טוב. להיות הכי טוב לפעמים גובל בבריאות שלנו. ובזמנו אמרו לי שעברתי אי ספיקת כליות. המזל הגדול שלי שעברתי אי ספיקת כליות בדרגה קלה. אז אני את הלקח שלי למדתי, חבר'ה. קודם כל, מים. אתם אפילו לא מבינים איזה חשיבות יש למים. חשוב מאוד, אל תשחקו עם הבריאות שלכם. תשתו מים. ואף פעם אל תהיו קיצוניים מדי.